בפרקים הקודמים של הניצולים. לא יודע. מה זה לא יודע? הולך להסטין, אמרת לי, לא? איפה הולך להסטין? לא יודע. תצביע לי, כיוון שהוא הלך. לא יודע. מה זה לא יודע? איפה? שם, שם. אתה רוצה להגיד לי שהוא נאבד? מה נאבד? היי, בואו תראו! מצאתי משהו! לא יודע, זה איזה מקום! לא יודע, רגע, אני נכנס. עוד חזרתי, עוז, מה קרה? הוא הביא לך תמיד עם כוח, לי אוהב שרשרת ואבי לתחת בכלום. והוא אמר שיהיה לנו הפתעה קטנה שנחזור לבסיס. איפה הוא? הוא אומר שהוא הלך לכמה זמן. אתה רואה את המכתב? כן. קח את זה. תמיד שלך. אבל אני מרגיש משהו מוזר שאני לא חושב. וואי, זה תמיד... וואי! עוד, אתה מרגיש משהו? כן. אכפת לי מהסעני הזה, עזוב. מה זה הרעשים האלה? רצת? הפצת? שלחתי. מה זה? קבלו, מה זה? עוד! אני יודע שיש שם מקום, נו. מה? אמא? הוא בא! יו! אוי, מה? היא הרגה אותו. אבל מי זאת? מי? מה זה? עוד! מה? מה אתה מתחיל ללטף אותי? ומה זה לך? אני קורא לצוף אותי. מה זה? זה מכתב מאבי ומסעני. אבל קודם כל, מה שהיה פה לא יצא החוצה. רגע, בואו נלך לפה, יש פה מפלצות, נקרא את זה שם. לפני שנקרא את זה כאן. בואו מהר, שלא יבוא לי נראה לי יבוא לנו עוד מפלצת. רגע, חכה. פה לאן. לא. הם אומרים שהם... זה מפה, תהפוך את זה. אתה לא יודע לקרוא אותו. נראה לי כל הזמן הזה שהיינו פה אתה לא שוכח איך קוראים. הם אמרו שהם נסו לזה, שהם הצליחו לצאת. רגע, מה כתוב מאחורה? הם הצליחו לצאת. תעקרו בעקבות האקס. יש פה מפה. הנה מפה. וואי, מפה החוצה. זה הבניין. זה הבניין שבמפה. תסתכל טוב. זה לא הבניין הזה? וואלה. בוא'נה, יש להם כישרון בציור. נשמור את זה. בוא, אני... עוז, תפוס. למעלה אבל שם, לא? וואי. בוא, אני עולה, מה אכפת לי? חצי בניין שרוף שם. אני נכנס שם, אני נתן לך... תפוס. אין לי קסם. רגע. שנייה להשאיר. לא. נראה לי זה סתם משחק פה. וואי, יש פה הרבה קופצים. אני לא יודע איך לעבור.
עוז, אתה עושה את הרעש. עוז! מי אלה היו? לא יודע. מה אני יודע? מה מעניין אותם? בוא. הנה הבניין. גם אני עולה? עוז, תיזהר, עוז. עד שהם יכולים סטודנטים להראות. בשביל מה הם צריכים להראות לנו בניין במפה הזאת? אתה פסן טוב. אתה לא מבין! הם ציירו לי פה על הקיר. מה הם כתבו? זה מפה. מה איזה מפה? רחוק מפה. מה? לא אכפת לי, העיקר שאנחנו נצליח להגיע הבית. מה זה? אנחנו עוברים עכשיו משהו כמו מטבח כזה, עכשיו זה סיפור. בוא תרד. תרד. תענה. סתם נראה לך? מה? תרד. בזהירות. וואו! זהר, אני נופל! אל תעשה את עצמך, בוא. המקום הזה נראה די מסוכן. יאללה, בואו נראה, יש לנו אקדח ו... העיקר עשינו מדורה, נתחמם עכשיו. אבל צריך כבר להגיע למקום. אפשר להמשיך בלילה, לא? תקשיב, יש לי רעיון. נכון, אתה זוכר את הבניין שראינו? כשתפסנו שמה, אז אם אנחנו נתגנב בבוקר, מוקדם בבוקר נצא, נתגנב, ניכנס להם למקום, וננסה למצוא מה שאבי וחני אמרו. תזכור, רגע. משהו מפן. תסתכל רגע על המדורה. יש עליה סימן של X.
של איקס. כן, אבל... חפש מקום אחר. רגע, שקל, יש שם כתוביות בטוב. כתוב שם משהו. תקרא, אני לא רואה את זה. רגע, זה קשה קצת. הנה מכאן. מה? איפה זה דעת? זה סני ואב. מה הם מפחדים? הם רוצים שאנחנו נחזור לבניין וניכנס בחדר השני. כן, אבל זה לא